תגידי, גרעין גיץ? גרעין גיץ? לשדה בוקר? Nein, ich sage, was ich will. אוקיי. קוקה. תגידי, גרעין גיץ לשדה בוקר. נו, רק תגידי גרעין גיץ לשדה בוקר. וואו. או שאת רוצה להגיד גרעין גיץ לשדה בוקר, מיה. תגידי, את גרעין גיץ לשדה בוקר? לא? לא? הנה מיה, תראי. זה מיה, בתוך מצלמה. זה אבא. שלום. איזה חנון יאללה. גרעין גיץ לשדה בוקר. שנת 2010. השלוחה בווינה מצלמת סרט לכבוד האיחוד ההיסטורי של הגרעין, כן? מפגש העשור. הם אומרים מפגש העשור, כאילו שכל העשור לא נפגשו, או שהיה כל כך הרבה מפגשים בעשור, והמפגשים היו מצוינים, אבל המפגש הזה יהיה המפגש שאותו יזכרו לכל השנים. כן, כן. מדהים. היי, מיה, מה קרה? את נופלת? אוי, מתי תלמדי ללכת כבר, בכל אופן. כמו שאתם רואים, יש לי שתי ילדות חמודות. לאחת קוראים שרה, זאת ילדה גדולה, שהיא כל הזמן נופלת. שרה, תראי לי איך את נופלת. את יכולה ליפול טוב? תיפלי טוב. וואו, לא ליפול על מיה. ולשנייה קוראים מיה, היא לא נופלת כלום, אבל יש לה כאבי בטן. כן, למי יש כאבי בטן והיא לא ישנה כל כך טוב בלילה. נכון מי? כן. רוצה לעשות סרט? וזה העץ שלנו, כשאתם תחגגו את המסיבת איחוד שלכם, ה-24, זה ערב חג המולד. ובערב חג המולד אנחנו חוגגים את ילודתו של ישו, כן? השכן שלי מנצרת. אוי, בואי נמיה, רגע, שלא תיפלי. אני יודע, את נופלת, רגע. אתה רוצה להגיד גם כן משהו לכל האנשים בישראל? תגידי להם, יש הרבה אנשים בישראל רוצים לשמוע מה את אומרת. תגידי להם משהו. יופי, ישר. נו. איזה יופי. גרעין גיץ לשדה בוקר. זה היה גרעין אומנות, וזה הדור השני של הגרעין לאומנות. גרעין אומנות. אני בעצמי לא עשיתי אומנות, אבל הבנות שלי עשו אומנות. כן. אוקיי, הופלה. היי! מי את הולך לשיר? בי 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 בי. נו? רגע, תני למי לשיר. לא, אל תגיעי במצלמה. רואים את מיה במצלמה? כן. בסוף. בכל אופן, שנת 2010, סוף 2010, 2011 מגיע בקרוב. בסוף שנת 2010, תחילת שנת 2011, אנחנו חוגגים את ילודו של ישו, האיש הכי חשוב, לפחות ביבשת הזאתי. לפני 2011 שנה, הוא נולד בישראל, בנצרת, וביום שהוא נולד, אתם חוגגים את המסיבה שלכם. ואנחנו במקום זה, אנחנו נפתח את העץ הזה, ונשים מתחתיו מלא כדורים צבעוניים כאלה מוזרים, נתלה עליו. ואת הכדורים הצבעוניים האלה, שנקנה במלא כסף, כן? נתלה על העץ בדיוק לשבוע וחצי, ואז נוריד ונשים בקופסה. אני מדבר עם האנשים בישראל. יש אנשים בישראל שרוצים לדעת מה אנחנו עושים בווינה. זה גרעין גיץ, תגידי להם גרעין גיץ. תגידי שלום גרעין גיץ. את יכולה להגיד שלום גרעין גיץ? הנה, מיה רוצה להגיד שלום גרעין גיץ. מיה, תגידי שלום גרעין גיץ. כל הכבוד מיה. מיה מדברת נהדר. רק שרה לא מדברת עברית. שרה לא רוצה לדבר עברית. נכון שרה? שלום. את יכולה לדבר עברית? מיה, את יכולה לדבר עברית? לא. אבל היא עושה קקה בעברית. היא עושה פורצה בעברית. היא עושה גם לולו. מה זה לולו? לולו זה פיפי. מיה, רגע, טוב, רק שנייה, אני כבר מפסיק את המצלמה. כן, או שתקראי לי אמא שלך. איפה קאפי? תחזיקי את המצלמה, שרה? וואו, לא לתמוך על המצלמה. תחזיקי את המצלמה, תצלמי אותנו ואני ארים את מיה. תסתכלי במצלמה. זהו. מה עוד אפשר לספר? יש שלג בחוץ, נכון, שרה? נכון, יש שלג בחוץ? רגע, זהירות שהמצלמה לא תיפול לך. מה את מצלמת האף? יש שלג בחוץ. יש לנו פה מינוס 10 מעלות. היי, את מסתירה את המצלמה. את שמה את היד על המצלמה, שרה, לא רואים כלום. תזיז את האצבעות מהמצלמה.
יש לנו מינוס 10 מעלות בחוץ ויורד שלג וקר אחוש שרמוטה. ממש לא כמו במדבר. וזהו. אני חושב שאני הבא. אני הולך למטבח, הוא בדירה שלנו, ברובע ה-20 של וינה. רגע, אני צריך לפתוח דלת עם הרגל. הופלה. Nun, hallo sagen. Gut. Ist alles okay? Ja. Was brennt da drinnen? Was? Was brennt da drinnen? Mein Gott, wow. Sag Hallo zu unseren Fans in Israel. טוב, זה המטבח, אבל מסריח פה כרגע, כי אנחנו מכינים ארוחת צהריים. ואני אראה לכם את החדר העבודה שלי, שאני כבר לא משתמש פה די הרבה זמן. פעם הייתי עושה שם קצת אומנות, אבל אי אפשר יותר לעשות אומנות, כי הילדים לקחו את כל הזמן בשביל האומנות. אז זה חדר העבודה. איזה חדר עבודה מגניב, נכון? שרה, נכון אנחנו עושים פה עבודה? מה אנחנו עושים פה בחדר העבודה? זה ציורים מהתקופה של לפני הילדים, כשעוד היה לי כוח לעשות משהו. ונמשיך הלאה. שרה, בוא נראה את החדר שלך. מה את אומרת? וואו, שרה, רוצה להראות לאנשים בישראל את החדר שלך? בואי, תראי להם בחדר שלך מה את הכי אוהבת לעשות בחדר. לא רוצה. אוקיי, היא לא רוצה. לא צריך. בכל אופן זה החדר של שרה. חדר מדליק. מיה, כן, זה המצלמה. ועכשיו אנחנו נלך לחדר השינה. וזה פחות או יותר סוף הסיור בדירה שלנו. יש עוד חדר אחד. האטליה קוראים לו. זה חדר השינה. זה המיטה של מיה. ופה אנחנו ישנים. כשישנים בכלל בלילה. בזמן האחרון לא ישנים בכלל. אבל ככה זה. מהדרך דרך הסלון לחדר העבודה השני שלנו, שפה הילדים עושים אומנות ואנחנו עושים כביסה. אז זהו, זה פחות או יותר מה שקורה פה בווינה. אם אתם רוצים לדעת מה אני עושה בעבודה, אני יועץ לבני נוער מובטלים, עוזר להם להסתדר בחיים, כזה יועץ חיים כזה למובטלים, אבל מובטלים עד גיל 21. וזהו, חיים מגניבים בווינה, תבואו לבקר. טוב, נשיקות מווינה. נשיקה מווינה. גידי ביי ביי. ביי ביי.